כן, פרשת השבוע, פרשת פנחס, כתוב שהגיעו בנות צלופחד, הגיעו למשה רבנו. הגיעו למשה רבנו ומבקשים ממנו שהם גם כן רוצים נחלה בתוך ארץ ישראל. למה? אבא שלהם מת, בלי בנים, נשארו רק הם בעולם, בנות היו לו, בנים לא היו לו, הוא היה היחיד, היחיד מתוך כל ה-600,000 שהיו במצרים, ויצאו ממצרים, היו במדבר, מגיל 20 עד גיל 60, 600,000 איש, גברים, מתו במדבר, גם הוא אחד מהמתים. גם הוא אחד מהמתים, הרי 600,000 אלמנות נכנסו לארץ. אבל כולם, היה להם בנים, אז הם יורשים אותם. צלופחד, בן חפר, בן מחיר, בן מנשה, בן יוסף היה היחיד שלא היה לו בנים. רק בנות. מגיעות הבנות שלו, אומרות, אנחנו רוצים גם כן ירושה. רוצים גם כן ירושה, אמרו למשה רבנו, אבינו מת, בחטאו מת, הוא לא היה בעדת קורח וכולי, מבקשים, תן לנו אחוזה גם כן בארץ. כתוב, משה רבנו אמר להם, עמדו ואשמע מה יצווה השם לכם. אומר משה רבנו, רוצה לשאול את הקדוש ברוך הוא. משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, כן בנות צלופחד דוברות. נתון תיתן להם נחלה, בתוך אחרי אביהם. מגיע להם, מגיע להם גם כן חלק, הם שייכות לשבט מנשה, מגיע להם חלק. אומר רש"י עליו השלום על הפסוק הזה, כן בנות צלופחד דוברות, אומר רש"י, כך כתובה פרשה זו לפני במרום. ההלכות האלה, שאתה לא ידעת אותן, זה כבר כתוב לי בשמיים. מגיד, אומר רש"י, שראתה עיניהם, העיניים שלהם, של בנות צלופחד, שהם ידעו מה הם מבקשות, הם לא סתם באו דיברו על ירושות. הרי אבא שלהם השאיר להם ירושות גם, הרי אם הוא היה מיוצא מצרים, הרי כתוב שכל אחד שיצא מצרים יצא עם 90 חמורים לובים, טעונים, מלא כסף וזהב. על זה הם לא באו לשאול את משה רבנו, אנחנו יורשים את זה? לא יורשים את זה? זה לא היה נושא בשבילהם. הדבר הזה שהם באו לשאול, אומר רש"י, מגיד שראתה עינם, מה שלא ראתה עינו של משה. זכו להגיע בנות צלופחד, רש"י עליו שאומר, חכמניות היו, צדקניות היו. חמש בנות שהיו לו, כולם צדקניות היו. אומר רש"י, מגיד שראתה עינם. מה זה מגיד שראתה עינם? הפסוק מלמד אותנו שהעין שלהם ראתה מה שלא, איך רואים את זה בפסוק? כן, בנות צלופחד, אתה רואה פה משהו? שהם ראו מה שמשה רבנו לא ראה. כתוב בפרשת בעלותך, כתוב שם שאהרון הכהן העלה את המנורה, העלה נרותיה. כתוב, היה עסקן אהרון. היה עסקן אהרון, אומר רש"י עליו השלום, מגיד שבחו של אהרון שלא שינה. ללמד שבחו של אהרון שלא שינה. אז כולם שואלים, להגיד על אהרון הכהן שלא שינה וכי יעלה על הדעת שישנה, הקדוש ברוך הוא מצווה אותו להדליק את המנורה, ברור שהוא ידליק מה שהקדוש ברוך הוא צריך להגיד שבחו של אהרון, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, וידבר השם משה לאמור, צו את בני ישראל וכו', מגיד שבחו של משה שלא שינה, ברור, הקדוש ברוך הוא מצווה, ברור שהם יעשו, מה זה מגיד שבחו שלא שינה? כתוב בששת ימי בראשית, דיברנו פעם על הרעיון הזה, בששת ימי בראשית כתוב, בכל יום מימי הבריאה, כתוב, אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא שמש, ירח, כוכבים, דגים, כתוב, מה כתוב בהם בסוף הפסוק? ולפני זה כתוב, ויהי כן, כמו שהקדוש ברוך הוא אמר, ויהי רביעי בוקר, יום שלישי, ויהי בוקר, יום רביעי, וכן את זה הדרך. ויהי כן, מה זה ויהי כן? נהיה כן, כמו שהקדוש ברוך הוא רצה. ביום הראשון של הבריאה לא כתוב. ביום הראשון של הבריאה לא כתוב ויהי כן, כתוב ויהי רביעי בוקר, יום אחד, לא כתוב ויהי כן. למה לא כתוב ויהי כן? כי לא נהיה כן. לא נהיה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. למה לא נהיה? כי הקדוש ברוך הוא ברא את האור ואת החושך. הקדוש ברוך הוא ברא אור גדול מאוד, ראה הקדוש ברוך הוא שעתידים הרשעים להשתמש עם זה לדברים שליליים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? לקח את האור הזה, גנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא. זאת אומרת שבעצם בגלל הרשעים, מה קרה? חסר לנו את המילה כן, את הויהי כן, לא כתוב בפסוק. בגלל הרשעים, לא כתוב ויהי כן. לכן כתוב, דוד המלך אומר בתהילים, על כן לא יקומו רשעים במשפט. למה הרשעים אין להם זכות לקום במשפט? למה הרשעים אין להם זכות לקום במשפט, לעמוד בדין? כולם יצליחו, על כן לא יקומו רשעים במשפט. למה אין להם את הזכות לקום במשפט? אומר הפסוק, כתוב לך, אומר דוד המלך, על כן, בגלל המילה כן, שהם החסירו מששת ימי בראשית, הם החסירו את המילה כן, תבואי כן, הם החסירו, לא יקומו רשעים במשפט. בגלל המילה כן שהם החסירו, לא יקום עיניהם את הזכות. עכשיו, אהרון הכהן, בשעה שהיה מדליק את המנורה, היה לו כוח גדול לכוון, להאיר באור הזה, את אותו האור הגדול, האור הגנוז,
שהקדוש ברוך הוא הסתיר אותו, הקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים. אז אצל אהרון הכתוב, אצל אהרון הכהן כתוב, ויעש כן אהרון, את אותו הכן שחסר שם בששת ימי בראשית, שלא כתוב ויהי כן, כאן אהרון הכהן ידע לכוון, לקחת את האור הגדול הזה, זה מגיד שבחו של אהרון שלא שינה. מה זה לא שינה? הוא לא שינה ממה שהקדוש ברוך הוא רצה בששת ימי בראשית לעשות. הקדוש ברוך הוא רצה הרי שיהיה אור גדול. זה הכוונה שהוא לא שינה. הוא המשיך את אותו האור הגדול הזה. אז לכן אהרון הכהן מוזכר הדבר הזה. חז"ל אומרים, ככה כתוב בזוהר הקדוש, שלמעשה האור הזה שהקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים לעתיד לבוא, אומר הזוהר הקדוש, לא צריך לחכות לצדיקים לעתיד לבוא כדי ליהנות מהאור הגנוז הזה. בתורה הקדושה. כל מי שלומד תורה, אומר הזוהר הקדוש, הוא ניזון מאותו האור הגדול הזה. האור הגדול הזה שהקדוש ברוך הוא גנז לעתיד לבוא, זה נמצא בתוך התורה הקדושה. ממילא עכשיו בנות צלופחד, בנות צלופחד הם זכו שיש חלק מהתורה שכבר כתובה אצל הקדוש ברוך הוא במרום. כך הקדוש ברוך הוא אמר למשה, כך כתובה פרשה זו לפני במרום. הפרשה הזו, מה כתוב פה? כן בנות צלופחד עוברות. מה זה כן בנות צלופחד? הם זכו להגיע לאור הגדול הזה שקשור למילה כן, לוי כן. אז אומר השם, איפה אני יודע ש... ראתה עינם, מה שלא ראתה עינו של משה? אם הקדוש ברוך הוא משתמש עם המילה הזאת, כן בנות צלופחד עוברות. מה זה כן? הן שייכות לאותו זן של האנשים האלה שזכו כן לקיים את, בעצמם את המילים ויהי כן. מגיד שבחם שהם זכו להגיע לאור הגנוז הגדול הזה, שהקדוש ברוך הוא מעיד עליהם שהפרשה הזו כתובה לפני במרום, וראתה עינם, מה שלא ראתה עינו של משה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.